הסיפור המרכזי, הסיפור שלנו כאן בערוץ 20, סיפור של עם ישראל, יערה, מה איך עבר לך היום? בסדר. תשמע, 25 שנים לרצח רבין, טראומה מאוד קשה, זעזעה את כולנו, והיום, בימים האלה, אנחנו מציינים את זה, והתחושה היא שהטראומה הזאת, במקום להשאיר אחריה, עם כל הקושי שלה, איזשהו מסר של פיוס ואחדות, אנחנו רואים רק פילוג. ושמעתי במשך כל היום, ואני חייבת להגיד, זה מרגיז. זה מרגיז, כי רבין, ראש הממשלה, יצחק רבין, זכרונו לברכה, היה ראש הממשלה של כולנו. וזה באמת, זה מרתיח. כי כשאנחנו רואים בתקשורת, אני שומעת את הפרשנים, את נציגי מפלגת העבודה לדורותיה, ואת העיתונאים, וכל מי שמתבטא בנושא, ככה מהצד השמאלי של המפה, מדבר על כך שמה שגדע את דרכו של רבין, ואני מדברת על דרכו, על דרכו המדינית, מה שגדע אותה, זה אותו רצח. ועל כך שמפלגת העבודה היום לא קיימת בגלל אותו רצח. וזה לא נכון, כי דבר אחד הם מפספסים. מה שגדע את דרכו של רבין, זה הפיגועים והטרור, וכך שעם ישראל נחשף לדבר הזה. וזה הקושי הגדול שלא מדובר. חברים, אוסלו הביא לנו טרור. זו לא הייתה דרך השלום, זו הייתה דרך הטרור. וככל שינסו להעלים את זה, הציבור הישראלי יותר יבין שזה היה המצב. מה שגדע את דרכו של רבין, זה הטרור. לצערנו הרב, בקושי רב, מעל 1,000 נרצחים לאחר אוסלו, אבל זה מה שהביא את הסיום של הדרך המדינית הזו, וזה מה שהביא אחרי 10 שנים את ההבנה ששלום עושים מתוך עוצמה, ולא מתוך מסירת נשק, מסירת שטחים, ויתור על שטחים, ויתור על ירושלים. לא, זו לא הדרך. כן, גם הזכרת את הנושא של ההסתה, ואני חושב ש25 שנה אחרי השמאל לא למד. השמאל עם הסתה חמורה, כמובן לא כל השמאל, אבל חלקים בשמאל, השמאל הקיצוני, הסתה קשה מאוד לרצח ראש הממשלה בנימין נתניהו, משפחתו, לא נחזור כאן על הכל, עם מצגים שאנחנו מכירים לאורך השנים ודברים כאלה, וגם מערכת משפטית שלא מטפלת בנושא הזה. אם אפשר לומר, אם אני לוקח משהו מהיום הזה, 25 שנה אחרי, לא למדו בעם ישראל, במיוחד בשמאל, להפסיק עם ההסתות האלה שמדברות על רצח ראש ממשלה בישראל. תשמע, שאנחנו מדברים לפני כמה חודשים על האלימות, ואנחנו אומרים, אל תעלימו את האלימות במחאות, אל תעלימו את האלימות. אנחנו רוצים לדבר על האלימות כדי למנוע את האלימות, כדי לעשות לה דה-לגיטימציה. וברגע שמעלימים את האלימות, וברגע שלא מדברים עליה, היא נוכחת, היא קיימת, ונותנים לה לגיטימציה. כן, את יודעת, אנחנו לפני בחירות בארצות הברית. בארצות הברית. גם פה אנחנו כנראה לפני בחירות, זה הכל... נכון, אבל הבחירות בארצות הברית השפיעו על מדינת ישראל. זהו, זה באמת אולי הפעם באמת משפיע, ואני רוצה לדבר על הנקודה שנבין עד כמה ההשפעה הזאת באמת חשובה וקשורה לכל אחד מאיתנו. ובואו ניקח את השבוע האחרון של אובמה, כולם זוכרים. מה היה בשבוע האחרון שלו? גינוי באום לישראל. גינוי. הקשורת בשמאל, חגגה על זה, והנה, הבידוד, וכל הדברים שהיו מסביב אז, אבל הגינוי, זה היה אז הנושא של ההתנחלויות. ובאמת, אובמה ככה עשה וי לעצמו נגד ישראל, ככה אני מסיים, וטראמפ, הנשיא, דונלד טראמפ, אנחנו מאוד מקווים שלא יסיים את תפקידו, רוב העם בישראל מאוד מקווה שהוא לא יסיים את תפקידו, אבל אם זה השבוע האחרון שלו, בואו נראה את ההבדלים. מצד אחד אובמה שמגנה את ישראל באום, המקום האכזרי הזה, ואז מגיע לו טראמפ, ואולי בשבוע האחרון אנחנו מקווים שלא, דגלי ארצות הברית אתמול בשומרון, באריאל, בטקס, טקס עם משמעות גם, כלכלית ושיתופים ועוד דברים כאלה, זה ההבדל. נשיא לחלוטין, בעד ישראל השלמה, בעד יותר מהשמאל בישראל, בעד ישראל השלמה, לעומת נשיא שמגנה אותנו על אותו דבר, על ההתנחלויות. זה ההבדל המשמעותי והגדול, ולכן עם ישראל, ארץ ישראל, מדינת ישראל, אנחנו צריכים את טראמפ לעוד 4 שנים. זה הסיפור. אז זהו, עוד מקרה כאן השר אלקין איתנו. השר אלקין נדבר איתו גם על מה שהיה אתמול באריאל, שזה מתקשר ממש לנושא הזה. גם זה ועוד כמה דברים מעניינים מאוד. מתחילים. הערב בסיפור המרכזי, הטרור האסלאמי מכה בעוצמה בצרפת בעקבות פרשת הקריקטורה של הנביא מוחמד. פרסום ראשון, האיחוד האירופי מזרים כספים לערבים במזרח ירושלים כדי לחזק את אחיזתם בעיר. 5 ימים לבחירות בארצות הברית, המרוץ בין טראמפ לביידן צמוד.
פרסום ראשון, פרויקט הקמת שכונה בשוק הסיטונאי בחברון תקוע. הסיבה, אין כסף למימון תוכניות הבנייה. וגם, תיעוד של שיטות גיוס הכספים של פעילי מחאת השמאל בבלפור. אז זהו חברים, היום מה שקורה בצרפת מעניין אותנו, כל הפיגועים, הדברים האלה, מה שעובר שם, גם על, על יהודי צרפת, זה בעיקר מה שמעניין אותנו. מצטרף לנו דוקטור ג'יל טייב, סגן נשיא הקהילה היהודית בצרפת. ערב טוב. ערב טוב. אז תשמע, אתם עוברים תקופה מאוד לא קלה, פעם זה היה נגד יהודים, היום זה כבר מתפשט. הטרור הזה, מה עובר עליכם שם? זה מצב קשה עכשיו בצרפת. זה האסלאמים נגד מדינת צרפת ונגד הנשיא מקרון, שדיבר נגד האסלאמי. עכשיו גם האסלאמים וגם מארדוגן, מטורקיה, עלה את הטרוריזם, והיום שלושה טרוריסטים עשו דברים בצרפת. אחד בכנסייה בניס, שלושה הרוגים, אחד רצה לעשות משהו באביניון, והשלישי במקום לא רחוק מפריז. זאת אומרת, האסלאמים עכשיו רוצים להרוג את הצרפתים שהם עשו את הקריקטורים של מוחמד, כמו היה הוא בשארלי. הם עושים מלחמה נגד צרפת. מלחמות נגד צרפת, תגיד, אתם בקהילה היהודית עצמה, יש הנחיות מיוחדות בעקבות הפיגועים האלה? אנחנו כמו כל צרפתים, זה לא, אנחנו מוכנים ויודעים שיש טרוריסטים בצרפת, והקהילה מטפלת עם המשטרה, ובבית הכנסת שלנו וכל מיני מקומות יש לנו הפטרה, אבל עכשיו הסיפור זה לא רק ליהודים, זה לכל העם הצרפתי, וזה ההבדל שהיו רק את היהודים, לא אכפת לכולם. עכשיו זה כל הצרפתים, כל צרפת נגד, רואים את האמת, את הקיצונים האסלאמיים האלים, ואת רואים, זה רק לא, זה לא רק נגד יהודים או נגד ישראל, זה רק צרפת, נגד הדמוקרטיה, נגד כולם שלא רוצים שהאסלאמים ייקחו את המקום ויקחו את צרפת ועושים מצרפת מדינה אסלאמית. דוקטור טייב, מאיפה זה מגיע? זה מגיע מהרשות חברתיות, זה מגיע מהמסגדים, מה השורש של כל מה שקורה עם האסלאמים המוסלמים בצרפת? זה, אם אתם זוכרים, אחרי דאעש, כשגמרו את הסיפור בסוריה, בעיראק, הם אמרו לכל המוסלמים קיצוניים, אתם ממשיכים את המלחמה. תלכו עם אוטו, עם סכין, או מה שאתם רוצים, צריך לעשות טרור. אבל אני מנסה להבין, אני בכוונה שואלת, זה מגיע מהמסגדים, זה מגיע מהרשתות החברתיות, היום איפה זה מגיע? היום זה יש מבאים מחוץ, אבל יש הרבה שגדלו פה בצרפת, ועכשיו הם נכנסו לקיצונים האסלאמיים, והם עושים את הבלגן הזה ואת הטרור הזאת. זאת אומרת, זה גדל בתוך הקהילה המוסלמית, אבל אנחנו עכשיו יודעים שאנחנו במלחמה, שכל הצרפתים צריך לדעת שהוא בתוך מלחמה הזאת. ג'ל, לסיום, אני רוצה לשאול אותך על הקורונה. אתם מסתכלים בטח מה שקורה בישראל, לעומת מה שקורה בצרפת, איך אתה רואה את הדברים? אני רואה כשאתם עכשיו בארץ יוצאים לאט לאט, ואני מקווה כשלא יהיה פעם שלישית. עכשיו בצרפת, בכל אירופה, הקורונה עלה הרבה יותר משחשבנו, ועכשיו חזרנו לבידוד, והיו משהו כמו 50,000 עד 100,000 כל יום בקורונה בצרפת, וצריך לעשות דברים חזקים, ולאט לאט אנחנו הולכים בעוד שעתיים, בצרפת כולם הולכים להיות בבית, וממחר סגור, הכל סגור, אנחנו יכולים לעבוד, אבל אסור לצאת מהבית
לא בשביל לעשות, לעלות וללכת למסעדה או בשוק הזה, זה הכל סגור. המצב קשה פה בצרפת, המצב כבד. הטרוריסטים והקוביד זה הרבה דברים. מצב לא פשוט, בהחלט. דוקטור ג'יל טייב, תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה רבה. ובריאות ותשמרו על עצמכם. כן, דיברנו על הקורונה, אנחנו רואים מה שקורה באירופה, אנחנו רואים כל מה שקורה לעומת הארץ. יש לי שאלה. בצרפת, האם העם הצרפתי היה רוצה שיהיו מעצרים מנהליים? אין את זה בצרפת הרי. ברור, ברור. אין מעצרים, אני חושב שבצרפת, תגידו לי שנפרגן נתניהו, אני חושב שבצרפת היו רוצים את הניהול של נתניהו, לא רק בצרפת. אין מעצרים מניעתיים. כלומר, עכשיו, אתה יודע מה שקורה במסגדים, רשות חברתיות, זה הסתה חמורה, והאכיפה שם, גם בכל תרבות ה-PC הזאת, לא מתבצעת כמו שצריך. אז הזכרנו את ראש הממשלה. בואו נראה דברים שאמר מוקדם יותר. אני קשוב למצוקה, ואני יודע שלצד התחלואה האדירה שיש באירופה, אנחנו עושים כל מאמץ לפתיחה זהירה של העסקים, ושיהיה ברור לכולם, אם התחלואה תעלה בעיר כזו או אחרת, אני לא אסס להמליץ לקבינט לסגור את העיר הזאת, לחתר אותה. וזה לא חשוב איפה היא נמצאת, באיזה מגזר, חילוני, חרדי, יהודי, ערבי, אנחנו מוכרחים לדעת, לחתר את המחלה, תרתי משמע. ויש גם אפשרות שאנחנו נשים מגבלות על עיר כתומה, כדי למנוע ממנה להגיע לעיר אדומה. בועז, מדברים על הסגר. אומרים, קודם כל, ראש הממשלה צדק, צריך לומר. אנחנו היום אירופה... מספרים, עובדתי אירופה. אירופה בדרך לסגר, ומדינת ישראל במתווה יציאה מהסגר. אגב, עוד לא יצאנו. אנחנו עדיין בשלבים של יציאה. בהתחלה אמרו 9 שלבים, עכשיו אומרים 6 שלבים. וזה עוד ילך וישתנה, כן? כל שבועיים יש זה. אבל אתה יודע, אני שומעת את כל האמירות מסביב וכו', ואומרים, סגר זה כישלון. אם הלכת לסגר זה כישלון. עכשיו אני שואלת אותך, כל מנהיג היה יכול להוביל סגר של מדינה שלמה? עזוב את ההפרות הקטנות. זה בוודאי שלא, אבל הנה, מצטרף אלינו השר זאב אלקין, השר להשכלה גבוהה. ערב טוב. למה שווה המים? שלום, שלום, ערב טוב, ערב טוב, בועז. נזכיר שאתה נמצא בבידוד. נכון, עם הבת הקטנה שלי, כן. כן, שמענו לפני שעה קלה את ראש הממשלה, הוא מדבר על הצלחת הסגר, הטיפול. שמענו הרגע את סגן נשיא הקהילה היהודית בצרפת, שמדבר על, במילים אחרות, שמאוד היה רוצה שיהיה שם מה שקורה בישראל. ונזכיר, הממשלה הזאת רק הוקמה כממשלת חירום לטפל בקורונה. זאת הייתה העילה להקמה, וכחול לבן די רוצים לפרק אותה, לא? זה מעשה הזוי, אני לא מצליח להבין את ההתנהלות הזאת. בסופו של דבר אין פה לא חוכמה מבחינת אינטרס של מדינת ישראל, אבל אפילו אין חוכמה פוליטית. אתה יודע, מלא היו אומרים, זה טוב לנו פוליטית, לא אכפת לנו ממדינת ישראל. זה עוד ראיתי, אבל זה התאבדות בשיתור חי מה שהם עושים. הם לא יעברו את אחוז החסימה בסבירות גדולה. אני רוצה להזכיר לכם מה קרה בזמנו לשאול מופז, שגם אז פיתו אותו לפרק ממשלת אחדות, אמרו לו, אם תלך נגד הליכוד, תתקוף נתניהו בנושא של חרדים וגיוס, תקבל המון מנדטים. זה נגמר בשני מנדטים, ובמושגים של היום הוא לא היה עובר את אחוז החסימה. לכן אני לא מצליח להבין למה כחול לבן רוצים לטלטל את הספינה, דורשים דרישות שהן בלתי ניתנות ליישום, במקום לעסוק במה שצריך, צריך לנהל את המדינה בתנאים לא פשוטים האלה. אתה זוכר את הביקורת על הסגר, תראה עכשיו כולם הולכים בעקבתנו. אגב, בדיוק אותו דבר היה גם בגל הראשון, בדיוק אחד לאחד. אנחנו היינו בין המחמירים והראשונים, והיו פה הרבה קולות ספקנים, אחר כך כולם אמרו, הנה תראו איך ישראל יצא יותר מהר מכל האחרים. השר אלקין... יש... כן, יאללה. השר אלקין, בכל זאת, אתה אומר שכחול לבן ככה, אין להם כל כך... אתה יודע, מבחינת העתיד הפוליטי שלהם, באמת, זה לא מובן למה הם עושים את המהלכים הללו, אולי הם מעדיפים לא להיות בפוליטיקה, העיקר שלא תהיו אתם בממשלה. אבל בכל זאת, הם עושים מהלכים, למשל, מינוי פרקליט מדינה, כבר הוועדה קמה, כל קורא יצא, זה עובד, ובליכוד ככה. כן. זה הכל ספינים, הרי ברור, נו, אז ועדה קמה וזה עובד. בסוף צריך להביא את זה לאישור ממשלה. יש להם רוב בממשלה לאשר מועמד שהוא נניח יהיה מועמד שמתנגד לו, אם זה יהיה מישהו שהוא יבוא בתפיסה משפטית אקטיביסטית. ואם בג"ץ יחייב אתכם, כמו שהיה כבר בעבר? יש עוד, דבר אחד עוד לא קרה במדינת ישראל, יכול להיות שאנחנו בדרך לשם, מאוד מקווה שלא. בג"ץ עוד לא הכריח אף אחד להצביע משהו, הוא מקסימום יכול להגיד תדונו בזה. מותר לנו לדון ולהצביע נגד.
יש לנו את כל הזכות שיש לנו להצביע נגד מה שאנחנו מאמינים נגדו. אני לא רוצה להגיד לך מראש, לא יודע את מי הם יביאו, אבל אם הכיוון יהיה לחזק את הכיוון הזה של המשפטיזציה של כל המדינה, ויביאו מישהו שהוא יבטא את הקו האידיאולוגי הזה, למה שנצביע בעד? מותר לנו להתנגד. אנחנו, את זה עוד לא לקחו מאיתנו, ביטלו את ההחלטות של הממשלה, של הכנסת, אבל להגיד לנו מה להצביע... טוב, עוד נראה. בוא נדבר על אריאל. אתמול אירוע גדול באריאל, ארצות הברית בעצם מרחיבה את שיתוף פעולה המדעי עם אולי ישראל. אולי זו הריבונות, דה פקטו, כן. מי יודע. בוא כן? נשמע את השר ונגיד, כוללת בפנים את יהודה ושומרון ורמת הגולן, שזה החידוש הגדול. אני חושב שזה באמת הישג גדול מאוד של ראש הממשלה שהצליח להגיע לשם. זה עוד שלב אחד בנורמליזציה הזאת של החיים ביהודה ושומרון, ובוודאי שלב חשוב. נגד החרמה של אוניברסיטת אריאל. אנחנו על המסלול הנכון, הכרנו בה כאוניברסיטה לכל דבר ועניין לפי חוק הישראלי, הקמנו שם בית ספר לרפואה, אנחנו הצלחנו להעביר החלטה, אני העברתי החלטה רק לפני כמה חודשים על נציג אוניברסיטת אריאל בבטת, חודש הקודשים של ניהול מערכת השכלה גבוהה, מתוך שבעה אנשים שמנהלים היום תקציב של 12 מיליארד שקל של השכלה גבוהה, נציגה אחת היא מייצגת את אוניברסיטת אריאל. אנחנו הולכים בדרך הזאת, מה עצוב? מה? שזה קורה בעולם, רק לא אצלנו. יפה. אצלנו, ועד ראשי האוניברסיטאות עדיין מחריף את אוניברסיטת אריאל, לא מקבל אותה לשורותיה, חי באיזשהו עולם הזוי של חרמות של אתמול, מקווה מאוד שגם שם יתעוררו. אנחנו יכולים עוד להרחיב על הגוף הזה, כי לא ברור לי מה הגוף הזה, מה הוא מייצג, מאיפה הוא מקבל תקציב, זה הרבה שאלות יש לי על ורה, זה באמת תעלומה מבחינתי. את מוזמנת להזמין אותי פעם, ואני אשמח... אנחנו נרחיב בנושא, זה מרתק, זה מה שקורה באקדמיה. אם אנחנו כבר באקדמיה, יש עכשיו דיון על עניין השכר הסטודנטים, משלמים, רוצים ככה בגלל הקורונה להוריד את התעריפים באקדמיה. אני עוסק בזה עכשיו ממש בצורה מאוד אינטנסיבית. אין ספק שסטודנטים זה קבוצת אוכלוסייה שמאוד נפגעה מהמשבר. הם בדרך כלל עובדים בענפים שהם ראשונים נסגרים, אחרונים נפתחים, עובדים במשרות זמניות, ולכן ראשונים מפוטרים או יוצאים לחל"ת, ולכן הם צריכים סיוע יהודי. אני מהרגע שנכנסתי לתפקיד, התגייסתי לזה כבר בקיץ, הבאנו יחד עם משרד האוצר ומפעל הפיס, עבדתי יחד עם התאחדות הסטודנטים 100 מיליון שקל לטובת מלגות לסטודנטים. עכשיו, בתחילת שנה, צריך סיוע מוגבר מעבר לחצי מיליארד שקל שהמדינה גם ככה משקיעה בתקציב של השכלה גבוהה בסיוע לסטודנטים. אנחנו עכשיו במסע ומתן אינטנסיבי עם משרד האוצר, קיבלתי גיבוי מראש הממשלה שאיפה את למעשה את יועצו הכלכלי אבי שמחון לקחת חלק במאמץ הזה, ואני מאוד מקווה שאנחנו נצליח להביא חבילת סיוע משמעותית. אז תהיה בשורה בקרוב לסטודנטים? בעזרת השם אני מקווה, כן, זה מסע ומתן מורכב, אני עובד יד ביד עם ההתאחדות, אבל אני מאמין בזה. אני לא מאמין באופן סמלי להוריד לכולם שכר לימוד בקצת, כי זה בסוף לא לעזור לאף אחד, זה רק לסמן וי, אלא הפתרון הוא כל הכסף שמדינה יודעת לתת, לתת מלגות משמעותיות יותר למי שחסר באמת. לאלה שסוציו-אקונומי נמוך, לאלה שמערי פיתוח, לאלה שמשכונות מצוקה, הם אלה הראשונים שצריכים כסף במצב כזה, ועדיף לתת להם משמעותי, מאשר למרוח את זה כשפרה דקה לכולם. השר אלקין, לסיום אני רוצה לשאול אותך, פקיד מאשר לך לשתות מים בבית בבידוד, או שאתה יודע, קובעים לך את תעריפי המים, לא אתה? אמנם לא אני לצערי קובע את תעריפי המים, זה נכון, זה חלק מכל האווירה הזאת במדינת ישראל. עצור, אני רוצה לשמוע את זה ככה. אתה השר למשאבי המים, ואתה אין לך שום החלטה לגבי תעריפי המים. אני לא רק לגבי תעריפים, בפועל רוב ההחלטות במשק המים, חוץ ממה שעולה להחלטות ממשלה, הן החלטות של מועצת רשות המים. זה מצב אבסורדי, אנחנו עובדים לשנות את זה בצורה חלקית לפחות, אבל לגבי תעריפי המים דווקא ניצחתי. באתי בחודש ספטמבר, אמרתי, יש פה מצב, אפילו עוד לפני סגר, אני ניבאתי את העתיד, אמרתי, תראו מה קורה, עוד סגר לא היה. ילדים יושבים בבית, עובדי מדינה יושבים בבית, אנשים בחל"ת יושבים בבית, ברור שיותר משתמשים במים, ויש לנו שני תעריפים, יש תעריף מסובסד למי שמשתמש פחות, ומי שעבר אותו משלם פי שניים, ואין סיבה שאנשים שנתקעו בבית בגלל שזה המצב, זה בפקודת המדינה, הם ישלמו בתעריף היקר, ואחרי קרב של חודשיים, מועצת רשות המים, אמנם מה שנקרא בקוויץ' גדול, הלכתי אישית לשתי ישיבות של מועצת רשות המים, הופעתי בפניהם, מה שלא קרה נדמה לי בהיסטוריה, שהשר הגיע בעצמו לישיבה של מועצת הרשות כדי לשכנע, אבל הצלחתי לגייס רוב,
ועברה החלטה שלמעשה תאפשר שלא ינופחו חשבונות המים בתקופה הזאת אצל אזרחי מדינת ישראל. זה מדהים שפקידים מחליטים על מדיניות המים בישראל. השר זאב אלקין, תודה רבה לך. תודה רבה וערב טוב. תודה. בהמשך אנחנו נהיה עם סיפור מעניין, פרסום ראשון כאן. רוצים לבנות בחברון, אבל אין כסף אפילו לתכנן. ישראל 2020, מעניין, מעניין וגם מאוד. וגם על האיחוד האירופי בירושלים. סיפור מאוד מעניין. מאוד מעניין. מאוד. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. עכשיו נציג את מאור צמח, יושב ראש ארגון לך ירושלים. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו רוצים לראות קודם כתבה בנושא, ואז נדבר. קדימה. האיחוד האירופי תומך בעמותות במזרח ירושלים במטרה להעצים את הנוכחות הפלסטינית בתוך העיר. בפרסומים שונים ורשמיים מסבירים נציגי האיחוד כי העמקת הזהות הפלסטינית חשובה לקראת הקמת מדינה פלסטינית שבירתה ירושלים המזרחית כהגדרתם. ההשקעה של כספים לכאורה למטרות חברתיות וסיוע לנזקקים משמשת למעשה פלטפורמה להשתלטות פלסטינית נרחבת בירושלים ולקביעת עובדות בשטח. القدس هي واحدة من قضايا الوضع النهائي ولها أهمية سياسية كبيرة والاتحاد الأوروبي بيقول القدس أهمية كبرى. כך למשל הונחה בשבוע שעבר אבן הפינה לבניית מרכז חדשנות בשכונת הטור בשטח של כ-5,000 מטרים רבועים בשיתוף העמותה הפלסטינית לחדשנות. הכסף ברובו של האיחוד האירופי. האיחוד מזרים מיליוני שקלים לעמותות פלסטיניות הפועלות במזרח העיר בתחומי התשתיות, הרפואה, החינוך, התרבות ובתחומים רבים נוספים, ובכך דוחק למעשה את המסגרות הרשמיות של מדינת ישראל. ישראל לא אחת מחתה על המעורבות של האיחוד האירופי בירושלים ובשטחי יהודה ושומרון, ואף הבהירה לחברות האיחוד שמדובר בחתירה תחת הריבונות שלנו בארצנו. מוציא אותי מדעתי, אני חייב להגיד לכם, מוציא אותי מדעתי, כי לפני דקות דיברנו על ריבונות, שומרון, ארצות הברית, וכאן אנחנו בעצמנו לא יודעים לשמור. מה קורה פה? האיחוד האירופאי שמנו למטרה לשמור על האופציה של מדינה פלסטינית בשטחי ארץ ישראל. כחלק מהאופציה הזאת היא בעד חלוקת ירושלים, בעצם מזרח ירושלים לערבים המתקרים פלסטינים, ומערב ירושלים ליהודים. כדי לשמור על האופציה הזאת, היא בעצם משקיעה המון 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 כסף, מצד אחד לבדום בנייה יהודית במזרח ירושלים, מצד שני להחיות את המורשת הפלסטינית בתוך מזרח ירושלים. וככה היא בעצם מעבירה מיליוני יורוים דרך רשת של עמותות פלסטיניות, לחינוך, לתרבות, לרווחה. כמעט אין תחום שהאיחוד האירופאי לא נוגע בו במזרח ירושלים, לא מזרים אליו כסף, ותוך המטרה הזאת בעצם לפגוע. תחת הגדרה של זכויות אדם ו... כן, זה דברים מאוד מאוד יפים, מצטערים מאוד מאוד נכון וחשוב להשקיע, אבל צריך להבין את זה, זה פגיעה קשה בריבונות הישראלית בירושלים ובאחדותה של ירושלים. מה הטיפול שניתן לדבר הזה? כרגע ישראל בעצם חסרת אונים, לא מגיבה. אנחנו מאפשרים את הדבר הזה, אנחנו לא נלחמים בזה, לא במישור הדיפלומטי, לא במישור המעשי בשטח. בזמנו הסיפור הזה די דומה לסיפור הטורקי שבמזרח ירושלים, שבה טורקיה מנסה להכניס יד ולבחוש בריבונות הישראלית. שם ישראל כן, דרך המל"ל כן פעלה, לא מספיק, עדיין צריך עוד, כמובן גם לאיחוד האירופאי. אנחנו, זאת אומרת, אני מניחה ש... אתה יודע, יש דברים שאנחנו לא יודעים עליהם. אתה אומר המל"ל וכולי, אני מניחה שיש איזושהי פעילות מניעתית לדבר הזה, או ש... תראו, אני אגיד לכם, אירופה חיה היום באיזשהו פיצול אישיות. אנחנו ראינו את זה הבוקר, מצד אחד פיגוע רצחני וניסיון להילחם... שזה עוד שאלה, מתמודדים עם טרור, מתמודדים עם קורונה, איך יש להם זמן? להתעסק בעניין פלסטיני ב... אמר וואז, מקודם צריכים איש ניהול ויש עם חזון מדיני כמו נתניהו כדי לטפל בדברים האלו, אבל הם חייבים להציף את החזון הזה, אם לא, הם פשוט גומרים את עצמם מבפנים. ואני אסביר על מה אני מדבר על אירופה הבוקר. אנחנו ידענו ציוץ על כך שבטולוז, בצרפת, בעצם יש קמפיין אדיר וגדול ברחובות, בשלטי חוצות, באוטובוסים, בעד אותו אסיר מחבל, איש הג'יהאד האסלאמי, מר יחרס, שעתיים אחרי זה הראה הפיגוע. הם לא יכולים ביד אחד להחזיק את, ולעודד את הטרור האסלאמי בישראל, או בפגיעה בריבונות הישראלית מצד אחד, מצד שני, להילחם בטרור, זה לא הולך ביחד. אומרים שדווקא עכשיו בתקופה הזאת של טראמפ, שזורם עם ישראל, ונותן, והשומרון, והכרה והכל,
דווקא עכשיו האיחוד האירופי משקיע הרבה יותר משנים קודמות כאן במזרח ירושלים, ועוד הוא מנסה לקבע עובדות. נכון, זה גם במזרח ירושלים וגם בשטחי C. עוד פעם, מתוך מטרה מאוד מאוד ברורה, הם לא מתכחשים לזה והם אומרים את זה. אנחנו רוצים לתקוע טריז באופציה הזאת, שחס ושלום מבחינתם, תיחסם או תיבלם האופציה המדינית להקמת מדינה פלסטינית שבירתה מזרח ירושלים. מכירה עוד מקרה בעולם שבו מחר נבנה ניבד בפריז, נחליט שאנחנו משקיעים שם ובונים באמצע הרחוב? צריך להיות אמיתיים ולומר, כמו שאמרת, כשקורית הדברים האלה ביהודה ושומרון, הדברים הטובים ש... אין מה להגיד, ההסכם אתמול עם ארצות הברית על יהודה ושומרון, הרחבת הסכם המדעי, יהודה ושומרון ורמת הגולן, זה מהפכה של ממש, וזה ריבונות דה פקטו. זו האמת. ובמקביל, קורה מה שאנחנו רואים, גם בירושלים, גם בדרום הארץ, וכולי. זה, לצערי, זה קורה, ואתם מביאים את זה למודעות. אנחנו מביאים את זה, אנחנו לוחצים, אבל אני חושב שבסופו של דבר גם צריך, השלטון צריך להראות את ריבונותו, ולהגיד את זה בתוקף במישור הדיפלומטי ובמישור בתכלס, בשטח, אם זה סגירת עמותות הפלסטיניות שפועל במזרח העיר, אם זה לפעול נגד חוק היישום שלא מאפשר לרש"פ לפעול בתוך מזרח העיר, יש הרבה מה לעשות, ואפשר לעשות, וצריך לעשות. מאור צמח, יושב ראש ארגון לך ירושלים, תודה רבה. תודה לכם. בועז, עדכון קטן. שר האוצר, ישראל כץ, תוקף, אין לי מילה אחרת להגיד את זה, תוקף את משרד הבריאות, הוא אומר שהם נוהגים באטימות, משרד הבריאות נוהג באטימות, הוא מנהל מאבק יוקרה על גבם של העוסקים הזעירים, שפתחו עסק בעשר אצבעות ונמצאים כעת על סף קריסה. הוא מבקש מראש הממשלה לתמוך בעמדתו לפתוח חנויות רחוב ביום ראשון הקרוב. כל זה קורה בתוך הליכוד ובתוך קבינט הקורונה, בתוך הממשלה הזו. ויש אבל זרימות בין קץ לזה לא פעם. כן, יש מאבק מתמשך ביניהם בימים האחרונים. מצד אחד, זה טוב שיש חילוקי דעות, כי זה מביא את הפלורליזם וזה מביא דברים טובים. מצד שני, כשזה יוצא החוצה, אז כולם חוגגים. כולם חוגגים. יש לנו איזה משהו בעניין הזה להראות? אומרים לי. טוב. בוא נתקדם. ארצות הברית. USA. טל היינריך, נמצאת שם. אמריקה, אוטוטו הבחירות, מה קורה? אוטוטו הבחירות, מה שקורה? המספרים מדברים על למעלה מ-80 מיליון אמריקאים, שאם אתה חושב על ההצבעה המוקדמת, והתפסים שנשלחים בדואר, כבר בעצם בחרו במועמד משלהם. לטובת מי זה משחק? אם אתה שואל את הדמוקרטים, יגידו שלטובתם, אחוזי ההצבעה הגבוהים זה מה שהם כאמור רוצים, אבל אי אפשר לדעת, כי קודם כל קורונה, ודבר שני, ההתלהבות לצאת ולהצביע מוקדם קיימת בשני הצדדים. הם מסתכלים למשל במדינה כמו פלורידה, לפי מה שהפרשנים פה מספרים לנו, אבל זה נכון שהקבוצה שהכי להוטה לצאת ולהצביע מוקדם, אלה אנשי האנטי-טראמפ. כאן בניו יורק אני יכולה לספר לכם שיש תורים, ממש מעגלים של תורים מסביב לבניינים כדי לצאת ולהצביע מוקדם. אנשים מבקשים מאחרים, תשמור לי רגע מקום בתור, אני הולך להביא קפה ופיצה, אני אביא גם לך משולש, כלומר, זה הדיבור פה בעיר. ובעוד בניו ג'רזי השכנה, למשל, שלחו את התפסים, תפסי הצבעה בדואר, אף פעם לא עשו את זה בכזה קנה מידה גדול, עניין להצבעה בדואר, והפרוצדורה קצת שונה מבדרך כלל, לכן הנשיא טראמפ היה מאוד נגד זה, אני חשש לזיופים, הדמוקרטים אמרו שאין, אין, אין דבר לדאוג ממנו, ובית המשפט העליון כבר הכריע, אגב, בכמה עתירות מעניינות בנושא, במדינות, אם אני לא טועה, כמו פנסילבניה וניו-המפשיר, הספרו את הקולות כמה ימים שיגיעו בדואר, גם אחרי הבחירות, כל עוד יש לך את החותמת שאתה הצבעת לפני יום הבחירות, בוויסקונסין, למשל, בית המשפט העליון פסל את זה, אז מה שאני מנסה לומר זה שיכול להיות שביום רביעי הקרוב אנחנו נדבר, ועדיין לא נדע מי הנשיא הבא של ארצות הברית. כן, טוב, מה שבטוח שאנחנו נדבר. זה מה שמדהים, שאנחנו לא נדע, לא נדע. תודה רבה. דומה שאם הבחירות האלה יהיו עוד חודש, לפי הדיווחים פחות על הסקרים, אני לא יודע כמה סקרים נכונים, זה כבר היה מתהפך הכל שם. כן, כן, כן. אבל שמעת מה היא אמרה, אנטי טראמפ ממהרים לצאת להצביע. כן. זה מעניין. זה חלק מהעניינים. שלום לקרוליין גליק, עמיתה במכון למדיניות ביטחון בוושינגטון. שלום, וישראל היום. וישראל היום, כמובן. קצת יותר רלוונטי. כן, מה שלומכם? בסדר, השאלה אם שלומנו יהיה כזה גם בעוד 5-6 ימים?
קודם כל, אני חושבת שהכתבת צודקת, אנחנו לא נדע ביום רביעי מי מנצח, כך שכל האולפנים המיוחדים שנפתחים ביום רביעי לצורך... כולל מדגמים, כולל... הם לא יגידו לנו שום דבר. אגב, גם המדגמים שהיו ב-2016 לא היו נכונים, הם כולם ניבו את הניצחון להילרי קלינטון. כמו הסקרים, כך גם הדגמים לאחר מכן. אז בעצם אנחנו לא יודעים, מה שאנחנו כן יודעים, א', זה שהפערים, על פי הסוקרים הרפובליקנים, להבדיל מהסוקרים הדמוקרטיים, הפערים מצטמצמים, ודווקא טראמפ מוביל בכמה מהמדינות מפתח, כמו פלורידה, אוהיו, ואפילו גם בפנסילבניה, שהיא די מכרעת, הוא פתח איזה פער קטן לטובתו, בעוד שביידן הוביל ב5-6 נקודות רק לפני איזה 10 ימים, כך ש... אנחנו רואים שיש כבר עכשיו מגמת התהפכות שיכולה באמת להכריע את הכף לטובת טראמפ. ואגב, מה שהיא אמרה לגבי ההצבעות המוקדמות, אם יורשה לי, זה נכון שמצביעים הרבה כבר עכשיו לרוב דמוקרטים, והם אלו שעושים את זה מוקדם, גם יותר הם מצביעים בדואר. זאת אומרת, אלו שמצביעים מוקדם ומגיעים פיזית לקלפי, זה יותר חצי-חצי רפובליקנים דמוקרטים, או מה שכן, מי שיגיעו, מי שצפויים להגיע ביום הבחירות, זה דווקא הרבה יותר רפובליקנים מאשר דמוקרטים. זה פשוט עניין תרבותי וגם עניין של רתיעה מקורונה. הדמוקרטים כקבוצה, אם אפשר להגיד את זה על עשרות מיליוני אנשים, הם יותר נרתעים ויותר נשמעים להנחיות להישאר בבתים ולעטות מסכות. קרליין, אתמול אחד מהנשיו של ביידן, בתדרוך לכתבים, מדבר על חידוש המרגעים עם איראן, אם הוא זוכה וכולי. כמה זה משפיע על הבוחר האמריקאי? למען האמת, זה תלוי איזה, אבל בסך הכל הוא די סגר... שליטה מלאה בקולות של המוסלמים ושל השמאל. ואלו, זאת אומרת, אלו, זה הבייס שלו שמאוד פרו-איראני, מאוד אנטי-ישראלים, אנטישמים במידה רבה, כך שבאמת זה יותר נועד לאוזניים שלהם. רפובליקנים לא יצביעו עבורו בגלל שהוא רוצה לפתוח... ובכל זאת הקהילה היהודית, אבל הקהילה היהודית... הקהילה היהודית, קודם כל, אני צופה שגם אם אנחנו לא נראה דיווחים על כך, טראמפ הולך לקבל אחוז היסטורי של של היהודים. אני לא הייתי מתפלא אם הוא יקבל 40%. למה זה ככה? קודם כל, כי כבר עכשיו בסקרים הוא מקבל 25%, כשבדרך כלל מועמד רפובליקני מקבל בין 15% ל-20%, כך שהוא כבר מתקרב לשיא שרייגן קיבל של 30% ב-1980, שהוא רץ נגד קרטר שהיה עוין לישראל. אז זה בסקרים, וחוץ מזה אנחנו רואים שיש פער מאוד גדול בין הדברים שאנשים אומרים לסקרים לבין נכון. איך שהם מצביעים. כן. ואחד מהסוקרים שמתמחה בעניין הזה של להוציא את מה שמכונה המצביע טראמפ הביישן, הוא עשה הרבה סקרי עומק בפלורידה, ואחד הדברים שהוא אמר, ואני כתבתי על זה גם בישראל היום לפני שבועיים, זה שיש דהירה של יהודים בפלורידה לעבר טראמפ, ויש 700,000 יהודים בפלורידה, כך שזו כמות מאוד מאוד חשובה גם כן למדינה שמתנדנדת בין רפובליקנים ודמוקרטים, וזה גם כן יכול להשפיע באזורים כמו פיטסבורג ופילדלפיה ופרברים שלהם בפנסילבניה. בסיום, האמריקני הממוצע, כשהוא מסתכל על סליפי ג'ו, או שמסתכל על טראמפ שרוקד על הבמות וחי ו... זה עדיין משפיע עליהם... אגב, לדעתי הוא יצר בכוונה את הפער הזה, האירועים השמחים של טראמפ והריקודים, ראיתי שהוא מעלה על הבמה גם אנשים שירקדו. כן, זה יותר מסיבה מאשר הצלחת בחירות. זה משהו שמשפיע, אבל האמריקאים רוצה אולי על הכל הצף. תראה, ברגע שהוא עושה כאלו מאמצים להגיע, תסלחו לי, אבל חורים במקומות כמו אינדיאנה ומישיגן וויסקונסון, אז הם גם כן יעשו מאמץ למענו. ודבר אחד, אני יודעת שאנחנו צריכים לסיים, אבל דבר מאוד מאוד חשוב זה שבימים האחרונים באמת נחשפה שערוריה של שחיתות של סחר מחר במשרת ובמעמד של ביידן עם המפלגה הקומוניסטית בסין, עם פוטין, עם יוקרין, עם רומניה, עם קזחסטן, כך שהשערוריה הזאת גם כן נותנת את אותותם. כשלסבר את האוזן, משפחת ביידן קיבל הלוואה
שלא ציפייה שהם יחזירו אותה, של 5 מיליון דולר מחברת אנרגיה סינית מאוד מאוד מקורבת למשטר, כך שהדברים האלו גם כן נותנים את בכן ולא, הם הצליחו להעלים את זה אחרי כל מה שהיה ברשתות החברתיות וכו'? כן ולא. זאת אומרת, כן, אבל לא. כי מסתבר שזה כן משפיע על, כן. על הרבה מאוד מצביעים, ומצד שני, טוויטר עכשיו כן. שבר את השיאים של הסנזורו של האח הגדול. קרוליין ליק, ישראל היום, והמידה לבחון למדיניות. תודה רבה. תודה רבה לכם, ערב תודה. תודה, זהו, אנחנו רוצים להמשיך באמריקה, לראות מה קורה. שם ככה מדברים על הרחוב, על הרחוב של ג'ו זבולוני, איש עסקים, מייסד התנועה הישראלים למען טראמפ. הבית שלו בצבעים של טראמפ, הרכב החדש שהוא קנה, הכל. מה קורה? מה הרקע, קורה בשטח? משקיע כן, ברקע. משקיע, משקיע תמיד. סמלון ערוץ 20. אהלן. אנחנו רק לא שומעים אותו, אם תגבירו לנו, זה נחמד. שומע אותנו עכשיו? טוב. עוד מעט, יש לנו בעיית סאונד, אבל השקיע, השקיע ושקע. עוד מעט, עוד מעט אנחנו נחזור, אבל זה כמו טראמפ. למה אתה מתחיל ואחר כך... עולה, אז בהחלט בעניין הזה... אני מעניין אותי, אחרי שנדע את אותות הבחירות, כמה, וקרוליין כתבה על זה המון, כמה השפיעו אותן מחאות מלפני חודש, חודשיים, והאלימות הקשה ברחובות והבזיזה, שאגב אני עדיין רואה שעריות, על תוצאות הבחירות. וזה יהיה משהו ככה, עוד ללמוד קדימה. את זה התקשורת לא מסתירה שם. כי עדיין לא הוצאתם אותי, בגלל שאתם לא שומעים בפלורידה, אז אני רק אגיד דבר אחד. קודם כל יש מהומות היום. גם היום, נכון. יש רובעים שלמים של פילדלפיה שעולים באש וביזה, כך שהדברים האלו... ואת זה התקשורת שם מסקרת. כן ולא. זאת אומרת, הם לא רוצים, אבל הם נאלצים, משום שהם פשוט מעלים את פילדלפיה באש. זה לא... אי אפשר כל כך להתעלם ממנה. כן. אבל באמת, להערכתי, זה ייתן את אותותיו. זאת אומרת, אנחנו כן נראה... בעזרת השם, אנחנו לא מסתירים את זה, שאנחנו רוצים שהידיד הגדול של ישראל... טוב, מסליפי, ג'ו, אנחנו עוברים לג'ו זבולוני, שחי בשם ובועט. אלן. כן, חזרתי. או, או, ככה זה יהיה עם טראמפ. יתחיל ככה ובסוף יעלה למעלה. תגיד לי, מה קורה ברחובות? אומרים שהתקשורת של הפייק ניוז תמיד משתיקים אותנו, אז חשבתי שזה מה שקורה פה, אבל נזכרתי שאני בערוץ 20. לא, זה אצלנו, אתה יודע, אצלנו כולם יכולים לדבר, כל מי שרוצה. תגיד לי, מה קורה שם ברחובות באמת? איך ההרגשה? אתה הרי מסתובב עם הרכב, אנחנו רואים את הסרטונים, נוסע טראמפ ברחבי אמריקה ו... תקשיב, יש כאן טירוף, בועז. יש כאן טירוף ברחובות, משהו שלא נראה כאן בהיסטוריה של הבחירות שאני זוכר. יותר ריפובליקנים, כן, יוצאים לרחובות במסות שאתה לא ראית אף פעם. בדרך כלל אנחנו רגילים לחנות אותנו הרוב השקט. איזה שקט? בוא תראה מה קורה כאן. זה שיירות מטורפות בים, באוויר, ברחובות, בכבישים. בכל מקום מראים את התמיכה לדונלד טראמפ. אגב, גם פה, ג'ו, גם פה רואים שיירות. אני יודע, ואני מקבל את המיילים מכולם, ואת ההודעות, ואת השיתוף הפעולה המטורף הזה. בגלל זה הקמתי את התנועה שקוראים לה Israelis for Trump. יש כאן בארצות הברית כל כך הרבה תנועות למען טראמפ, כמו Latinos for Trump, Christians for Trump, Catholics for Trump, Blacks for Trump. אמרתי, איפה Israelis for Trump? הגיע הזמן באמת להרים את הכפפה כאן, ופשוט לעשות את העבודה שאנחנו צריכים לעשות, להגיד לנשיא הזה תודה. להגיד לו תודה, כן. להשמיע לו את התודה. ג'ו, שאתם רואים שם את הסקרים, זה מדבר אליכם? אתם מאמינים בסקרים? מה הרחוב האמריקאי אומר על סקרים? תראה, הסקרים מאוד מדהיגים אם אתה מסתכל עליהם בצורה של המספרים, אבל כשאתה חוזר חזרה ל-2016, אתה זוכר שלפי הסקרים, הילרי לקחה כבר שבוע לפני הבחירות, היא כבר הכתירה את עצמה נשיאת ארצות הברית. וכולנו יודעים איך זה נגמר, ודונלד טראמפ הפך נשיא. מהר מאוד. ג'ו, כמה אתה מרגיש את אותם מצביעים בישנים? את אותם אלה שמשקרים בסקרים? אני יכול להגיד לך שאת לא יכולה להאמין לסקרים. הם בוחרים אזור מסוים בארצות הברית. אזור מסוים שהוא נוטה ברוב הפעמים לדמוקרטים, לשמאל. ושואלים את אותם אנשים את אותה שאלה, over and over and over again, שוב פעם ושוב פעם את אותה שאלה. ואנשים לא תמיד אומרים להם את האמת גם כן. אבל אני אגיד לך, בוא נמקד את זה. תראה,
כשבראש הממשלה נתניהו, למשל, בארץ, הרבה פעמים אנשים אומרים, מדברים בחוץ בדרך מסוימת, ואז בחדרי חדרים אומרים לי, טוב, אנחנו תומכים בו, אבל אנחנו לא מדברים על זה בחוץ. אז אני שואלת על האנשים האלה, כמה אתה נתקל בהם? אלה שבחדרי חדרים אומרים לך, הלוואי שטראמפ יישאר. את יודעת, אנשים נרתעים להציג את העמדה הפוליטית שלהם כשהם תומכים בטראמפ. לא בגלל שהם מתביישים בנשיא. לא בא להם להתחיל להיכנס לוויכוח הזה עם השמאל הרדיקלי כאן בארצות הברית, שיתחיל, את יודעת, הם יורדים לשפה לא מכובדת ותיאורים לא נעימים, אז הם מעדיפים פשוט לא לדבר על זה. לא לדבר על זה. אז בגלל זה, בגלל זה. תודה רבה לך, רק דבר אחד, תתעדכן בלוגו החדש של ערוץ 20, השקעת, עד הסוף. אני רוצה לברך שהיום גם אני בחרתי, כן, בחרתי מוקדם, כמו הרבה ריפובליקנים כאן בארצות הברית, ובפלורידה, כרגע, הריפובליקנס מובילים בקלפי, בהצבעה, in person. זה אומר, הם לא סומכים על הדואר. אנחנו הולכים ואנחנו מצביעים, ודרך אגב עוד משהו אחד. קיבלנו מתנה אתמול מהנשיא טראמפ. אני בתור יליד ירושלים, יכול עכשיו בגאווה לשים Jerusalem Israel בדרכון שלי. אני יכול לרשום את זה שאני נולדתי בירושלים, בירת ישראל. בעבר לא נתנו את זה. רק נתנו לי לשים ישראל. לא נתנו לי לשים... ג'ו זבולון, הנציג שלנו שם. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד עוד כמה סיפורים מאוד מאוד מעניינים. מיד. הסיפור המרכזי של ישראל, חזרנו כאן יערה, מצטרף אלינו מוטי קסטל. מוטי קסטל שלנו. ערב טוב בועז ויערה. מה נשמע? בסדר גמור. מה אתה מביא לנו היום? אתמול הזכרנו, דיברנו על כספים ושקיפות, אז... וחשפת גם מפלגה חדשה בשמאל. חשפנו גם מפלגה חדשה, שאנשי אגב סרבו להגיב לכתבה שלנו. אז עכשיו אנחנו, כמו שהראינו אתמול, ישי הדס מראשי הקריים מיניסטר, בסיומה של אחת המחאות לאחרונה, הוא מתעדר שם בפני הקהל, שהכל אצלם שקוף, ואפשר מתי שרוצים לבוא ולראות הכל. שאלתי אותו גם אני, הוא אומר לי, בוודאי, כמובן. כשהתחלתי ללחוץ ולומר לו, רגע האמת, בוא נקבע עכשיו. התחיל להגיד מי אתה, אמרתי לו, ערוץ 20. בוא נראה. 500 שקל, אייל קפלן, מי זה? וואי. אין לי מושג. קארקום, 700 שקל. אלא קיליו. מתחיל לעלות, הלו. גיבי, יש לי שאלה. אני לא צריך לדווח על אף תרומה פחות מ-30,000 שקל, אם אני לא טועה. שמית. אין. כן, במותר. זה הסכומים שאנחנו מקבלים. 200, 500. תקשיב טוב, אין לי בעיה לפתוח את כל הנהלת חשבונות וכל מי שרוצה, שיסתכל. טק, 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 הכנסות, טק, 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 הוצאות, ומאזנים את זה, מה עושה היום חשבון? אני רוצה לראות המאזן, אני יכול? מי אתה? מוטי קסטל. ברור שאתה יכול. אנחנו נקיים כמו... אתה אמרת שאתה שקוף, אתה מוכן להזמין אותי לראות? אמרת הרגע שאתה מוכן לכל אחד לבוא לראות, אני רוצה לבוא לראות. מתי נפגשים? תקווה איתי. תגיד עכשיו, אני רוצה. אני לא יודע. אנחנו מתאים לך עם רואי החשבון שלנו, מנהל החשבונות שלנו, שב, תסתכל אני ערוץ שנתיים. אין לי בעיה. כן? לא, משום בעיה. יאללה, סגור. תמשיך את זה, תיקח את זה עליו. אני אקח. כמה עדים יש פה עכשיו, ראו שאישה התחייב בפניי. מה נשמע? נכון? אתה איש ימי שמנסה לחפש לי. לא, אני עיתונאי. אתה עיתונאי. כן. בוא נשאל. ערוץ 20. ערוץ 20, אתה עיתונאי. כן. סלח לי, אתה לא עיתונאי. אתה מולן. ככה החלטת? כן. ברגע זה? כן. אוקיי. כן, אתה לא עיתונאי, אתה תעמולן. נניח. אתה ערוץ תעמולן. אוקיי, זכותך לחשוב ככה. אתה לא עונה על שום קריטריון של... זכותך לחשוב ככה. אתה יכול להחזיק פלאפון ולשאול אותך שאלה. תענה לו תשובה, מה הבעיה שלך? אין שום בעיה, אני לא מעוניין לתקשר עם ערוץ 20, זה ערוץ תעמולן. נו. רגע, אז... יש לך את הבמה... אז ביטלנו את ההתחייבות, אז אתה לא תפגוש אותי עכשיו? לא, אותך אני לא מוכן להיות שקוף בשיט. אתה מבין אבל שזה נתפס לא טוב? קח את זה עכשיו. כן. תרוץ לעשות תעמולה בערוץ 20. אתה יודע, לפני דקה אמרת שאתה מוכן להיות שקוף בפני כולם. זה לא עניין משטרתי, זה עניין שרשם. לפני דקה אמרת שאתה מוכן להיות שקוף בפני כולם.
אתה לא כולם, אתה תעמולן מטעם. אבל אני רוצה לבדוק, אם אין לך מה להסתיר, ממה אתה מפחד? אתה נכנס לאנשים כמוך. אבל ממה אתה מפחד? אם אין לך מה להסתיר, אז מה הבעיה? אני פשוט לא משתף פעולה עם אנשים כמוך, שמייצגים גופים כמוך. למה לא? כמו שאתה מייצג. למה לא? אוקיי, ואתה דוגל בדמוקרטיה ובשקיפות. אני דוגל בדמוקרטיה פי אלף יותר ממך. טוב. כי בשום מדינה דמוקרטית, ערוץ כמו שלכם לא היה מתקיים, ערוץ המורשת. טוב. מאוד דמוקרטי מה שאתה. מאוד דמוקרטי. טוב, זכותך. להקים ערוץ שלכם פה במדינת ישראל, ערוץ המורשת. לפני דקה אמרת שאתה מוכן והכל שקוף, פתאום שמעת ערוץ 20, אתה לא רוצה. כמובן. אישה, אפשר שאלה אחרונה? הנה, השוטרים לוקחים אותו. לא! אתה נודניק. מישהו שאל אותי בסוף, למה נחשפת? למה אמרת ערוץ 20? בוא תלך אליו לבית ותראה. אמרתי לו, בחיית, אתה באמת חושב שהוא היה פותח את הספרים והחשבונות? אגב, אני חייב לומר לך שבאמצע ככה הוא אמר לי שחבר שלו 18 שנה לא הגיש דוח לרשם העמותות. התחלתי להציג, שאלתי אותו, הגשתם דוחות? הרי לא מוזמן פרסמתם שפורסם שלא הוגשו דוחות. אני לא אומר בוודאות שמנצלים את העניין הזה שרשם העמותות לא עושה שום דבר. הוא אמר, ליד שלא מתלוננים, רשם העמותות לא עושה כלום. ככה אמר. טוב, זה לא רק שם, כן. אני אומר, אני חושב שאם אין להם מה להסתיר, אז הם היו צריכים קצת יותר שקיפות. אבל הקטע הזה ירה של לספור כסף, 500, 700, בואו נשב בסטלבט, נשב ככה עם הסיגריה, נספור כסף. יש מי שתורם. יש מי שתורם. למה הם תורמים אבל? למה? אולי למפלגה החדשה שהוא חזר? יש הרבה מאוד כספים, הרבה מאוד כספים שם. הרבה מאוד של כספים. הם חושבים שככה הם יחליפו ראש ממשלה. יש משהו יותר זול. יש משהו יותר זול. הנה, אני מציעה להם. לכו שימו פתק, חבר'ה. יותר זול, לא תצטרכו את כל זה. אבל זה לא עובד. אבל זה לא עובד. זה לא עובד, לא עובד. מוטי קסטל, תודה רבה. תודה. עוד חשיפה, עוד תיעוד יפה. בהחלט נודניק ומנדד. עכשיו תשמעי סיפור. תמשיך להיות נודניק בשבילנו, מוטי. תשמעי סיפור. אתה מבין את האמת משם. יש עוד כמה דברים מעניינים. חברון, עיר האבות. חברון, קריית ארבע, האזורים האלה. את זוכרת לפני תקופה קצרה, דצמבר 19. עוד אותו שנה. השר נפתלי בנט מכריז לתת ליישוב היהודי בחברון שם לבנות שכונה בשוק הסיטונאי. אמת. עשה כותרות, אגב, הפחידו את השר בנט אז במשרד הביטחון, הנציגי השבק, וזה, אל תיגע בזה, יהיו פרעות, יהיו בלגנים. בסדר, עד כאן, לא שם עליהם, עבר בשלום העניין הזה, והיום מה אנחנו מגלים? היום אנחנו בודקים, מנסים לבדוק איכן עומד כל הסיפור הזה, והאם השכונה הזאת כבר תוכננה, ואנחנו מגלים שאין כסף לעשות תוכנית. אין כסף ליישוב היהודי בחברון לעשות תוכנית לבניית שכונה בחברון, עד שישרו להם. אין כסף. אני חוזר ואומר, אין כסף לעשות תוכנית. רגע, רגע, אני מבולבלת. שר הביטחון מאשר שכונה כזאת לא מתקצב את העניין הזה? או ש... חילופי ראשים במשרד הביטחון, אתה יודע, אנחנו יודעים הרבה פעמים... כן, לא, אבל זה לא כסף שבא משרד נכון, משרד הביטחון הוא הריבון. כן. יהודה ושומרון. כן. אנחנו יודעים שהמשרד הזה ידע עם בוגי אלון לגרש יהודים מבתים שהם קנו בחספם מערבים. כן. בחברון, אנחנו מכירים את כל ההיסטוריה, לא חוזרים עליה. אבל כולם רוצים לבנות בשוק הסיטה, כל כך הרבה שנים עד שזה חזר, עד שהוא חזר, ובסוף אין כסף לתכנן, אנחנו מפרסמים את זה כאן לראשונה, וישי פליישר, שהוא מדוברו את היישוב היהודי בחברון, בואו תראי מה הוא אומר על הנושא הזה. יש פה שני דברים במקביל. יש את השוק הסיטונאי, שלפני 200 שנה יהודים קנו אותו, בקושי רב, ביגיעה, הם קנו את השטח, אבל הכיבוש הירדני הפקיע את השטח, ועיריית חברון בנתה שם חנויות והזכיר אותם לסוחרים. לאחר שחרור חברון, ממשלת ישראל החליטה להכיר בחנויות האלה כדיירות מוגנת, ולא אפשרה ליהודים לגאול את המקום. אבל לאחרונה היועץ המשפטי מצא דרך לשנות את ההגדרה המשפטית על ידי האפשרות שישמרו החנויות בתכנון, ושר הביטחון דאז, בנט, נתן לנו הרשאת תכנון. עכשיו השבוע, ארגון האנטי-זכויות אדם, שלום עכשיו, מצאו את התוכניות שלנו, ועשו מזה אייטם בוויינט. זה הסיפור שם. אבל יותר מעניין, שעוד שבועיים בפרשת חיי שרה, היישוב היהודי בחברון, ביחד עם עמותת ארכיבי, יוצאים לקמפיין משותף לגאולת קרקעות בחברון, וגם תכנון בנייני השוק סוף סוף. במקביל, יש פרויקט אחר הנקרא רובע חזקיה. היינו מזמן צריכים לקבל יותר בנייה, אבל זה נדחה בגלל קורונה. אז לכן, ראש מינהל האזרחי החליט שהוא לא מחכה יותר, הוא נותן לנו אישור בנייה, אבל מתנה את מימוש ההיתר על החלטת בית המשפט.
עכשיו זה ממש דבר מבורך, ויש לנו הרבה שותפים לדרך הזאת, שהיא תיקון עוול היסטורי, ואין דבר יותר אורגני או צודק מלאפשר ליהודים לחיות בעיר אבות ואימהות. טוב, נקווה שה... החלטת ממשלה, כן. והם צריכים לגייס כסף. לתוכנית עוד, אני לא מדבר על מה פרסה, אחר בוא, כך. זה פרסה, בועז, זה פרסה. לא, זה רק בישראל יכול זה להיות. זה פרסה. זה הכי קטע, הכי לא ריבונות, ובסוף יגידו אין כסף לבנות. זה בערך משהו כזה עזוי. ושוב, אני, בגלל שאני, אתה יודע, אנחנו קצת מכירים פוליטיקה, יש לי הערכה שזה לא תמים. אני לא מאשימה, אני כן מאשימה. זה בסוף אחריות של הממשלה. אבל אני בטוחה שיש שם איזושהי התנהלות, משהו שם לא מסתדר, אנחנו נמשיך לבדוק את הדבר. מה שבטוח שבעוד שבועיים הקמפיין הזה יוצא לדעת, האדסטארט, כדי לבנות בחברון. אני מקווה שלא נגיע לשם. פעם עלינו את אברהם אבינו, הוא לא היה צריך האדסטארט, הוא שם כסף וקנה. אנחנו מקווים עכשיו שבעזרת הצופים של ערוץ 20, בטח נדבר על זה עוד כשבועיים, יצליחו לגייס כסף כדי לתכנן שכונה יהודית בשוק הסיטונאי בחברון. בהחלט הזיה. הלל ביטון רוזן, אהלן. שלום, שלום. מה חדש? מה חדש? סיפור עצוב, סיפור מכעיס, סיפור מרתיח. 4 שנים אחרי שניסו לשרוף את היישוב נווה צוף. שרפו, הורידו בתים, כן. שניסו לשרוף את התושבים שהיו גרים בו. ניסיון רצח של 1,000 איש. הסדר טיעון מקומם ומרתיח. 7 שנות מאסר לשלושת המחבלים המתועבים שניסו לשרוף יהודים בתוך הבתים שלהם. 7 שנים בלבד. זה ההסדר הטיעון המביך והמביש שהצליחו להגיע. נזכיר רק הלל ששם הבתים נשרפו בזה אחר זה. היינו שם, היינו שם, יש לי גם משפחה ביישוב. מטורף, היה לראות את זה, זה לא יאמן. עשינו משם שידורים חיים ומראה כל כך קשה. שרפו להם את הלב, שרפו להם רכוש, שרפו את הכל, כמובן. שאותו בקבוק תעבירה רצה לשרוף יהודים היה חיים. היה דיונים בזמנו לגבי אם זה היה הצתה, לא הצתה. שר ארדן התעקש, לא הצתה, היה הצתה כן, וכו'. הנה. עכשיו אנחנו רואים. להגיד, על פי כתב האישום, אותם 3 מחבלים, ערב שבת, הלכו, קנו אלכוהול, מוסלמים קנו אלכוהול, השתקרו, ככה תדלקו את עצמם היטב, ויצאו לשרוף את היישוב שנמצאים בו יהודים בערב שבת, גרים בו. ומדובר פשוט בניסיון רצח של 1,000 איש. אומנם זה כנראה לא כתב האישום, אבל זה מה שהם עשו, והם קיבלו רק 7 שנים בפועל, זאת אוזלת יד, ואין שום סיבה שיפסיקו כל אותם מחבלים ערבים להמשיך לנסות לשרוף את יצהר, ולהמשיך לשרוף את נווה צוף, ולהמשיך פשוט לשרוף יישובים על כלל התושבים שנמצאים בהם. מכעיס מאוד. זה עניין, כל הסיפור הזה זה עניין של דיון ציבורי. חד וחלק. ואנחנו רואים איך זה עובד כשאין דיון ציבורי וכשיש דיון ציבורי, כי זה עובר מתחת לרדאר. אגב, הדברים האלה עוברים בפרקליטות הצבאית. כן, בפרקליטות כל מי שכועס על הפרקליטות האזרחית צריך לדעת שמדובר על פרקליטות צבאית, שיש לנו שר ביטחון שפעם הוא ימני, פעם הוא שמאלני, והוא יכול לתקן את המערכת הזאת, ויפה שעה אחת קודם. יקירי, זה אותו DNA, אל תתבלבל. שלא נתבלבל, זה אותו DNA. יש גם משהו שעשית בנושא הזה, בוא נראה. אנחנו כמעט 4 שנים מהיום שבו מחבלים הציתו את היישוב שלנו בליל שבת, וניסו לרצוח חלק גדול מתושבי היישוב בניסי ניסים. לא היה לנו נפגעים בגוף, ואנשים הצליחו לברוח ממש מתוך האש. אני באופן אישי הוצאתי אנשים ממש מתוך האש, והרבה אנשים טובים חילצו משפחות וחברים מתוך האש, והיום נסגר איזשהו מעגל חלקית, כי המחבלים שנתפסו כמעט מיד אחרי השריפה קיבלו את גזר הדין. גזר הדין מצד אחד, אומנם החמור ביותר שהושט במדינה על מציתים, הם קיבלו למעלה מ7 שנים בכלא ושילמו כבר 100,000 שקל קנס, שילמו אותו בפועל. זה הגזר דין החמור ביותר שהושט עד היום הנמצאים בישראל, אבל מאידך זה בכלל לא משקף את העובדה שהם ניסו לרצוח 1,000 איש, שהם הציתו בפועל, שרפו בפועל לחלוטין יותר מ-15 בתים, ועוד כ-25 בתים נפגעו, ועוד חלקים גדולים מהשטחים הציבוריים ודברים ציבוריים בנווה צוף. לטעמנו הם צריכים לקבל כזה גזר דין על כל בית ובית, ובמצטבר לשבת עד סוף חייהם בכלא. טוב, סיפור, סיפור. כן, סיפור, בוא נעבור למשהו שמח יותר. כן. אתמול לפנות בוקר, בקבר יוסף, אחרי 20 שנה, מתקיים טקס ברית מילה יהודי. היה כל כך מרגש באמת לראות את התמונות משם. בואו נצפה. לנו בימה יבוא היינו מלך הולי לא משהו בשול ומצוות סוף וציבות אלך ניסוי וניסוי של אברהם אבינו בואי בואי מולייך בואי ערך
מתבוססת בדומוי. מה אתה אומר? מרגש. מרגש, מרגש, ואני חייב עוד, דיברנו על חלמיש, נווה צוף, קודם, יש עוד משפחות שעד עתה לא קיבלו את מלוא הפיצויים שלהם. 4 שנים אחרי. טורף, טורף. שרה בקסר. שרה, זה מתחבר לנו, שרה, שברון היינו קודם. מצוין, אנחנו תענוג. אנחנו לא בחיי שרה, אנחנו רק בלך לך. כן, לך לך, אבל לא תותו, אנחנו... אני לא מבינה איך הם לא ניצלו עוד את כל הלך לך וחיי שרה. הם לא יודעים, שרה. הם לא יודעים, אל תבלבלי אותם. אני פה כדי לייעץ להם. בשביל זה אני כאן. כן. מה קורה? מה קורה אצלכם הערב? אנחנו עוד מעט בפטריוטים, הולך להיות סוער ומעניין, וגם קצת כיף, האמת, זו תוכנית קצת משעשעת, עם הבאזר הזה שסותם את הפה באמצע, שאתה באמצע השבונג. האמת שזה, כאילו ברמה יש את זה טוב שמשהו עוצר אתכם. אני יודע שאם אני הייתי שם, הייתי מנתק לו את הקאבל, אותי לא היו עוצרים. איפה הפטיש ניצלים ש... מה איתכם היום? אז הולכים להיות פה יותם יעקובה וכנרת בראשי וברל אקרומבי ואיתמר פליישמן, ואנחנו נדבר על כל מה שסוער ומסעיר. כמובן, איך היום הזה י' בחשוון הפך להיות יום של מאבקים. האם אנחנו זוכרים את רחל אמנו, את רבין? האם אני הולכת לקבר רחל, זה אומר שאני לא זוכרת את רבין, ואם אני עומדת לזכר רבין, האם זה אומר שאני פגעתי בזכר רחל אמנו, ועוד ועוד. אם ראש הממשלה מדבר, אם ראש הממשלה מדבר על ההסתה על הדוכן, אז אומרים לו, למה עכשיו אתה מדבר על ההסתה וכולי וכולי. אי אפשר לצאת מזה, האמת, כאילו... זה נורא והיום. כן, בקצרה, בקצרה, מה עוד יש לנו, מצפה לנו עוד קצת אש? טוב, יש דבר מאוד מאוד רציני, אני לא יודעת אם עסקתם, וזה הנושא של צרפת והרצח המחריד שהיה שם, ומה שקורה באמת באירופה, עם חוסר היכולת בגלל הפוליטיקלי קורקט, להבין מול מה הם עומדים. קיצור, יהיה מעניין. יהיה מעניין. שרה בקפטריות, יהיה מעניין. תודה, יערה. מיד אחרינו, שרה איתכם. תודה, בועז. היה לי כיף. תודה לכולם, הסיפור המרכזי עד כאן. שבת שלום לכולם, שייח צפייה, מה? שלום.